לאן זה מגיע? אין לי מושג, בוא. עזוב, לא זה מסוכן. לא, זה בסדר, סמוך עליי, בוא. בוא, אתה לא מבין מה מצאתי. מה קרה? מצאתי מכונת זמן. אתה בטוח? כן, בוא. ולאן זה ייקח אותנו? אין לי מושג, בוא. אולי זה מסוכן? לא, זה לא מסוכן, סמוך עליי, בוא.